בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן בקר לחטאת ואי לעולה. במדרש אמרו, זה שאמר הכתוב, כי בתחבולות תעשה לך מלחמה. רבי נתן ורבי אחא בשם רבי סימון אמר, אם עשית חבילות של עבירות, עשה כנגדן חבילות של מצוות. עיניים רמות, והיו לטוטפות בין עיניך, לשון שקר, ולימדתם אותם את בניכם, ידיים שופכות דם נקי, וקשרתם לאות על ידיך, לב חורש מחשבות אבן, והיו הדברים האלה על לבביך, רגליים ממהרות לרוץ לרעה, הביא רץ אחר מילה שהיא בין ברכיים. אז יש תיקון לכל דבר, מצווה שהיא כנגד הדבר שאדם חטא ונכשל. אז אמרנו, כנגד חבילות של עבירות עושים חבילות של מצוות. לכאורה קשה, וכי מה השייכות בין תפילין לבין חבילות של עבירות? הלא החיוב של תפילין מוטל על כל אחד ואחד, לאו דווקא אם יש עליו חבילות של עבירות. תפילין זה לא רק לעבריינים, מי שעבר עבירות. תפילין זה כל יהודי חייב. העניין הוא, כי ידוע שבכוחן של מצוות לשנות את האדם ולהחליף את טבעו. אם אדם עושה מצווה בשלמותה כראוי, ולדוגמה מצוות הנחת תפילין, הרי הוא מתעלה, כי זוהי הסגולה של כל המצוות ותפילין בכללן, שהאדם מתעלה. ואפילו אם האדם הוא כזה שיש מאחוריו חבילות של עבירות, עם כל זה, ברגע שהוא מניח תפילין ועושה המצווה בשלמות וכראוי, הרי הוא מתעלה. אשר קדשנו במצוותיו, אדם מוסיף קדושה בעצמו גם. אלא שנראה להוסיף ולבאר עוד. על פי מה שבאר הגריס, זכר צדיק וברכה, הגאון רבי ישראל סלנטר, באור ישראל, כי יש תורה בתורת סגולה, ויש תורה בתורת רפואה. אם ילמד ויעסוק בסוגיית שור שנגח את הפרה, זו סגולה לתקן מידת הכעס, כי זה כוחה של התורה. אבל אם ילמד בחלקי התורה ובמאמרי חכמים זכרונם לברכה המגנים את מידת הכעס, כגון אמר רבי יונתן, כל הכועס, כל מיני גהנום שולטים בו, כמו שכתוב בנדרים כ"ב. וכן אמר רבא בר בר הונה, כל הכועס, אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. וכן כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, בזוהר שמות קוף בפי בית. אז מלבד התיקון הסגולי שיש בזה, יש גם תיקון רפואי ושכלי. כשאדם מבין את גודל העוון והפשע, אז הוא מבין להתרפא מזה. ואם זה אמור כן לגבי תורה, כך הדבר גם לגבי מצוות. גם המצוות יש בהן תורת סגולה ותורת רפואה. ואם כי יש בכוחן של כל מצווה ומצווה לתקן את המידות, אבל יש מצוות מסוימות שהן מכוונות נגד עבירות מסוימות. ואם עבר עבירה מסוימת, יכול לתקנה על ידי שיקיים את המצווה ההיא. וזהו הביאור של בתחבולות תעשה לך מלחמה. בכוחה של מצוות תפילין לתקן בתורת רפואה את העבירה של עיניים רמות. המלבים על משלי פרש תחבולות, היינו עצות רבות, וזה לשונו, שלמלחמה אין די בעצה אחת לבד, כי גם האויב יש לו עצה, וצריך תחבולה
שהוא קישור של עצות רבות זו אחר זו, שנגד כל עצה שיעמיד האויב, יהיה לו עצה אחרת כנגדו. זה נקרא תחבולות. אם הוא יעשה כך, אנחנו עושים כך, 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 זה תחבולות. ואם אנו רואים שהתורה מצווה, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, שצריכים לעשות פעולות ולתכנן עצות איך להיכנס אל הקודש, זה מוכיח שבתחבולות תעשה לך מלחמה. כי למלחמת היצר מוכרחים לעצות, כדי שהמקום הקדוש ישפיע עליו, ואין לו לאדם להסתפק בעצם הדבר שהוא נמצא במקום קדוש. וכן הוא הדבר אצל כל בן תורה, אין לו להסתפק רק במה שהוא נמצא בישיבה במקום הקודש פנימה, אלא צריך לתכנן עצות, ודרושה לו הכנה שיעשה עצמו כלי קיבול, בכדי שתוכל הישיבה או בית המדרש להשפיע עליו ולהשיג את מעלות התורה. עוד דרשו שם, רבי יוחנן פטר קריה בקברניטין. דאמר רבי יוחנן, לעולם יעשה אדם עצמו קברנית. האח יכול לעשות מצווה. צריך להיות קברנית לדעת איך לעשות מצווה. נראה לבאר על פי מאמר החכם, העולם ים זועף. אם העולם דומה לים זועף, אם כן כמו שבים זועף צריך הקברנית לדעת איך לתמרן, לעבור את הסכנות וללכת בין גלי התהומות שלא תישבר אונייתו ותגיע לחוף מבטחים, ככה לאדם להרגיש את הסכנות שבים הזועף של העולם הזה, כדברי בעל חובת הלבבות. כי השונא הגדול שיש לך בעולם הוא יצריך, וצריך לדעת איך לתמרן ולעבור את הסכנות שהשונא הגדול הזה תומן עבורו. ואם ירגיש ויבין, אז ידקדק במעשיו, כי הוא אפילו אם מסכים ומתפשר שתעשה מצוות, אבל בחפיף, לא בתשומת לב, לא בדקדוק, לא בהכרת ההלכה על בוריה, לא לעשות מצווה בשלמות. וגם שיהיה לך עיכוב עד שתעשה, ושזה יהיה בעצלות, ואם עשית כבר, אז שאחר כך תתגאה שעשית את המצווה. הוא לא מניח לך. צריך הרבה תחבולות לצאת עם מצווה אחת לשמה. אם יצאת עם מצווה אחת לשמה כל ימי חייך, אומר הרמב״ם, זכית לעולם הבא. אז זה לא פשוט, צריך הרבה תחבולות בשביל לעבור מצווה אחת לשמה. עוד שם, רבי בנאה פטר קריה במשניות. דאמר רבי בנאה, לעולם ישקיע אדם עצמו במשניות, כי עסק התורה ישמור אותו מכל דבר רע. ומפרשי המדרש פרשו בתחבולות מלשון חבילות של תורה, שכל עסקו יהיה רק בתורה. וכבר כתב הרמב״ם, גדולה מזאת אמרו, יפנה עצמו ומחשבתו לדברי תורה, וירחיב דעתו בחוכמה, שאין מחשבת עריות מתגברת אלא בלב פנוי מן החוכמה. כך מביא הרמב״ם בסוף הלכות איסורי ביאה. ואם ידאג האדם שכל עסקו יהיה בתורה, הרי זו דרך סלולה ותחבולה מנוסה לנצח במלחמה, מלחמת היצר. זו המלחמה הכי קשה, וכולם כמעט מפסידים בה, למעט אלה שעומדים על נפשם ומבינים את גודל הסכנה. לכן בתחבולות תעשה לך מלחמה, חבילות של מצוות כנגד חבילות של עבירות. לא להתייאש, אבל למצוא את התחבולות איך לעקוף את היצר ולהצליח לעשות את המצוות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצו הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל לפי כוח ירבו להם תורה ומצוות, שנה אמור אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.